לא, עד שהוא הגיע למקום זה כבר התאזן. התאפס הזמן, שלוש דקות לרשותך, אדוני. כבוד היושב-ראש, חברים וחברות, לא השאירו לי חברים הרבה מה להגיד, אפילו ידידי יעקב פרי התייחס מאלף עד תו לכל ההשלכות, לא השארתם לי. תראה, היום באמת אין לכם, אתם אין לכם, לא מתחשבים בדמוקרטיה. היום שני חוקים אנטי-דמוקרטיים שצועקים לשמיים עברו כאן. חוק המסתננים והחוק שאמור לעבור בזכות הכיסאות הריקים. אני רואה חולצה שחורה, כי זה אמור להיות יום שחור לחבורה שם. באמת יום שחור. והחולצה השחורה שאני רואה מסמנת את היום השחור של הבית הזה, שחוק כזה עובר. שני חוקים עברו היום. שבוע שעבר חוק המישוש, וכל שבוע מביאים לנו חוק תוצר מההזיות של קואליציה של 61. בזכותכם, אדוני היושב ראש, אתם האנשים, אתם ש"ס ויהדות התורה והתחפושת ששמה כולנו, אבל מכם אני מצפה, נכון שלהיות בקואליציה, להיות מנעמי הקואליציה, לקדם את האנג'נדה של האוכלוסייה שלכם, זה מאוד חשוב. אבל כל זה חשוב, וצריך גם לשמור עלינו איפה אנחנו נמצאים. ואתה, כבוד היושב ראש, בעצמך אמרת יום אחד, שאוי ואבוי לנו אם מרצ לא תהיה חלק מההוויה הפוליטית הישראלית. נכון, כבודו? אמת. יפה. אבל אני אגיד לך, אבל מה, אתם... אני לא על חשבון הזמן שלך, אני אגיד לך משהו. לא אבל... פעם אמרתי. תראה מה לא קורה. לא פעם אמרתי, רק דקה, דקה, דקה. כן. לא פעם אמרתי, אתה גם אשם וגם אני אשם וכולם אשמים פה. יש פה איזה טירוף הדעת לחקיקה. אין עוד פרלמנט בעולם שמחוקק חוקים ברמה של מדינת ישראל בפרלמנט בבריטניה. מחוקקים חמש חוקים, שש חוקים בשנה. פה יש טירוף הדעת, אחד גונב לו שני את החוקים. אנחנו אחראים או הקואליציה. כולם ש... ביחד אחראים לטירוף החקיקה הזה. ואני אומר לך, נעשה טוב אם נגביל את עצמנו בחקיקה, כי לא, אתה יודע, אני יושב בישיבות הנשיאות, ואני זוכר שמזכירת הכנסת בתחילת הקדנציה, אבל עד הרגע הזה יש לי 3,400 חוקים בקנה, בתוך שבועיים. אני, טירוף הדעת. הטירוף הדעת הזה, להיות בכנסת ה-20 עם קואליציה, של... ומה שאמרתי לא על חשבון הזמן שלך, אני מוסיף לך את הזמן. אני אקבל כל החלטה שתקבל. אדוני, דיברת יותר מדקה, אבל אני סומך על בכל אופן, חברים, קואליציה של 61 מעיזה להעביר כמויות של חוקים, חוקים דורסניים, קשים, עם השלכות מרחיקות לכת, כמו שהיום שתי חוקים מאוד קשים, חוק המסתננים וחוק העמותות, שבוע שעבר חוק המישוש, בקואליציה של 61, ועכשיו חושבים לפני סגירת המושב איך להביא את החוק המטורף של השעיית ח"כים. השעיית ח"כים ב-90, ש-90 ח"כ יכולים להשעות ח"כ. והיום, איך שקראתי, ביהדות התורה שמה וטו להחליף התנאים להשעיית ח"כ, שלא יהיה תנאי התנהגות לא הולמת, ושמו שלושת התנאים, שתמיכה בטרור, תמיכה במאבק מזוין או גזענות, או אי-הכרה באופייה של המדינה כיהודית דמוקרטית. שלושת הדברים האלו, חברים, קיימים בחוק היסוד של הכנסת. החוק לא בא לחדש, אבל בכל זאת אני אראה להם, אני אראה להם מה אני מסוגל. עוד כמה שניות אתה צריך. אני מסכם, אדוני היושב ראש, אתה מבין את זה? ואתם יושבים עם רגל על רגל, כבוד השר, בקלות, ואתם לא יודעים כמה אתם פוגעים בעצמכם. תודה, אדוני. הימים עוד יגידו. בסוף, אדוני,
מרוב ימים שחורים לכנסת הזאת, אני לא יודע עכשיו לצפות לגרוע. כנראה מחכים לנו ימים גרועים הרבה יותר, כי אין גבול לתיאבון המתורף. תודה, אדוני.